אבל אתם בסדר, זה חשוב. גם אתה נראה בסדר. אבל אני הרבה שנים מתהלך באיזושהי הרגשה, בתחושה, שאנחנו עדיין לא מצאנו את הדרך הנאותה, אנחנו הכוונה, גם הציבור, גם הקהילה, וזה לא משנה איזה קהילה, אבל גם כל אחד ואחד מאיתנו בעצם לא מצא את הדרך הנאותה לחוג את חג העצמאות. בעיניי יום הקמת המדינה זה אירוע, אני חושב, בהיבט הדתי, אני מדבר עכשיו בהיבט שלי כאיש מאמין, שמאת השם הייתה זאת נפלאת בעינינו, יחד עם כמובן תעוזת רוח שכל מי שנטל חלק בהקמת המדינה הזאת. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה, ואבן שמועשים הבונים וצריך לבנות אותה, לא נבנית מאליה. יחד עם המפעל הציוני הגדול הזה, אנחנו כאנשים מאמינים שיש אלוהים שעומד מאחורי המאורעות. ולתפיסתי זה המאורע הדתי הגדול ביותר שאירע ליהדות, לפחות מאז חורבן הבית. אני חש בתוך תוכי שאנחנו חיים במשהו כמו תקופה תנ"כית. שאנחנו קוראים בתנ"ך, בספר מלכים ובספר שמואל ובספר דברי הימים, על התחלת המלוכה ועל המלכים שהיו פה ועל העצמאות שהייתה פה ועל הצרות שהיו פה ועל השחיתות שהייתה פה. הכל מרקם חיים טבעי שיש בין בני אדם, ואנחנו חווים את זה שוב פעם בארצנו. אני גדלתי בבית, אתם יודעים, שחונכתי לחשיבה היסטורית, ולנסות לחשוב מה עומד מאחורי הדברים. ואני חש שאנחנו מפספסים בגדול. פה בכפר הרועה יש מסורת יפהפייה, אני מאוד מתחבר אליה. והיא מתחילה בתפילה הנהדרת בבית הכנסת, תפילה שכולה הוד והדר. והיא ממשיכה אחר כך בסעודה של כל החברים, תודה רבה, זה מאוד חשוב, ממשיכה בסעודה של כל החברים, אבל אז יש לי איזושהי נפילה. משום שזה באיזשהו מקום מזכיר לי את ליל העצמאות כשהייתי ילד בירושלים בשנות ה-60, עם במות, איך קראו לזה? במות של יום העצמאות, כן. היו רוקדים. פטישים, גם כן, אבל אני עוד מדבר, לפני תקופת הפטישים היינו הולכים לבמות, זה היה נקרא במות בידור, והיו שם להקות וריקודים צ'רקסים וכל מיני דברים, ובאיזשהו מקום יש איזה דיסוננס, זאת אומרת, אני מרגיש חגיגי, אני יוצא מן ההלל ורוצה כל כולי להתרונן ולהודות להשם על החסדים שגמלנו. ואני חוזה לפעמים בבדיחות טובות יותר, פחות טובות, אבל זה לכאורה נראה לי שלא ממין העניין. אין לי ביקורת משום שאני לא מציע אלטרנטיבה יותר טובה, אבל אני חושב באיזשהו מקום זה פספוס. אני הצעתי פעם באחד השיעורים שלי לפני כמה שנים לעשות קידוש, לפתוח לפחות את הסעודה בקידוש, ואז הצעתי קידוש מסוים. שנה אחת מישהו הצליח לעלות על הבמה ולומר את זה, ואחר כך לא נשאר מזה שום דבר. היה לי איזשהו דיון עם הרב, עם המרא דאתרא, לגבי ההיבט ההלכתי של הקידוש. בעיניי כל הדיונים האלה הם דברים בטלים. ראש ישיבה שאני למדתי אצלו, הרב אמיתי זיכרונו לברכה, אמר שמי שהולך לשאול את הרב אם להגיד תודה לחבר שלו שעשה לו טובה, אז הוא במקרה הטוב טיפש. משום שיש דברים שאתה לא צריך לשאול רב, לא כל דבר בחיים שלנו זה הלכה, ועבודת השם טבעית שיוצאת מתוך האדם זה הדבר הגדול ביותר.
הייתי אומר שאם מצוטט בשם הרב נריה שלפני פטירתו הוא אמר קדושה אני מבקש. ועל רקע הדברים האלה אני אומר שכנות אני מבקש. אני מבקש כנות בעבודת השם שלנו. נתתי שיחה בליל שבת בחנוכה זה בבית הכנסת, וכשעמדתי להכין את השיחה על פרשת השבוע, חשבתי לעצמי, פתאום הרגשתי איזשהו דיסוננס מאוד חזק בתוכי. אנחנו עומדים בערב חנוכה, בחנוכה אנחנו אומרים על הניסים ועל הנפלאות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. אני אומר לעצמי, וואלה, שים לב, שמואל שמואלי. אתה הולך לבית הכנסת, יש סימן שלם בשולחן ערוך שמדבר מה קורה, אם אמר על הניסים ולא אמר על הניסים. ואתה אומר על הניסים, על ניסים שנעשו בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול בשנת 137 לפני הספירה, כשאנחנו יודעים שאחר כך מפעלות המכבים קרסו והעסק נגמר בשנת 70 אחרי הספירה בחורבן בית שני, ואחר כך מרד בר כוכבא נורא והיום עם הרג של כמיליון יהודים פה. ואתה אומר על הניסים שקדוש ברוך הוא עשה למכבים, ואיפה הניסים שקדוש ברוך הוא עשה לנו בדורנו? מה קורה לנו? זוכר אבא שלי, זכרונו לברכה, סיפר לי שהסבא, זכרונו לברכה, היה יושב בתשעה באב עד הצהריים בבית הכנסת ואומר קינות וממש בוכה, היו בוכים משום שהם היו בגלות. אני מדבר על שנות ה-30 באירופה, הם כבר חשו את משאבי הרוח הקשים ערב מלחמת העולם השנייה, והם היו מסוגלים באמת לבכות על חורבן הבית כי הם חיו בתקופה של גלות. ולא יאומן שכמה שנים לאחר, 4 שנים לאחר שנגמרה מלחמת העולם השנייה הנוראה הזאת עם השואה, קמה לה מדינת ישראל. אנחנו מסוגלים היום באמת בכנות, מישהו מכם באמת מסוגל לבכות בקינות של תשעה באב, אם הוא בכלל אומר קינות בתשעה באב? אחרי שאנחנו חיים, ברוך השם, זכינו לחוות ולראות בקוממות של מדינה יהודית בארץ ישראל. אז איך ואנחנו אנשים דתיים מאמינים, תראו, יש אנשים שאומרים תעזוב את אלוהים בצד, אני לא יודע אם הוא קיים, ואם הוא קיים זה לא מעניין אותנו, לא מעניין אותו, סליחה, זה לא מעניין אותנו, אין אדם שאלוהים לא מעניין אותו. אבל את אלוהים זה לא מעניין, אלוהים כן משגיח, לא משגיח, זה היסטוריה, זה לא היסטוריה. אני מדבר לאנשים מאמינים שהולכים לבית הכנסת ואומרים על חיינו המסורים בידיך ועל נשמותינו הפקודות לך. אנחנו מאמינים שהכל מאיתו יתברך. אז איך אנחנו כיהודים מאמינים כל כך מקפידים לומר לקדוש ברוך הוא, להזכיר לו אירוע היסטורי מלפני 2000 שנה שעשה ניסים לאבותינו, שהניסים ההם כבר התבטלו, ואנחנו חיים בתוך הנס ולא מביאים את זה לידי ביטוי. אלא מה? אני חייב לומר פה הערה, ואני יודע שיהיו כאלה שיקבלו את זה יותר בהבנה, ויהיו כאלה שיקבלו את זה פחות בהבנה, יגידו לי זה עניין הלכתי. אנחנו לא יכולים להכניס ל18 תפילות שלנו. בסדר. יש גישה כזאת, שבשם ההלכה אפשר לסרס כל דבר טוב. ההלכה בעצם, יש לי פה מאמר של הרב חיים דוד הלוי, זכרונו לברכה, לתפיסתו ההלכה זה דבר חי ופועם, מלשון הליכה, זה לא דבר מקובע.
לצערנו, בגלל נסיבות היסטוריות מסוימות של רפורמים בתקופת אמנציפציה וכל מיני תהליכים היסטוריים אחרים, במקום שתורה שבעל פה תהיה דינמית ותענה לרחשי הלב ותיתן ביטוי לרחשי הלב הדתיים, ההלכה הולכת ומתקבעת, נכתבת בספרים, ומה שנכתב בספר ואת אשר נכתב בספר אין להשיב, כי כבר כתבו את זה בספר, אז איך אפשר לצאת נגד זה? בצורה כזאת אנחנו יוצאים בעצם, מתבטא במילה חריפה, אבל אנחנו בעצם יוצאים מסורסים, ואנחנו נמצאים בדיסוננס כל הזמן בין מה שאנחנו רוצים להביע, בין מה שאנחנו חשים, בין מה שאנחנו עושים. מה עם נדב ואביהו? מה? מה עם נדב ואביהו? לא יודע מה עם נדב ואביהו. את יודעת מה עם נדב ואביהו? אני יודע, אני קראתי פעם הם הלכו עם רחשי הלב, הם הלכו עם הספונטניות. אבל זה פרשנות, את יודעת שזה פרשנות. לא כתוב לך בתורה שהם הלכו עם רחשי הלב, ולא כתוב שהם הלכו עם ספונטניות, ועבודת בית המקדש היא באמת מוכתבת וקבועה ואיננה ניתנת לשינוי. אבל אני רוצה לומר לך, עדנה, כי את יודעת גם את הדינמיקה של הדברים, בעצם זה הכל עניין של פרשנות. מה שאני הולך היום לעשות עכשיו זה גם פרשנות. אז יש גישה ש... זה מוכתב מלמעלה, מה? אני אומרת, זה מוכתב מלמעלה, עבודת המקדש. עבודת המקדש היא מוכתבת מלמעלה. זה באמת טוטלי. נכון, אבל את יודעת שדווקא נדב ואביהו בתורה שלמה לרבי מנחם מנדל קשר, יש לו נספחים, באחד הנספחים הוא אסף את כל השיטות על החטא של נדב ואביהו. נדמה לי שהוא הגיע שם ל-13 חטאים. אז אם הפרשנים מגיעים ל-13 חטאים, אז את מבינה ששום דבר לא פשוט, וכל אחד בעצם מביא איזושהי פרשנות מעצמו. אני חושב שהיפה באמת בעבודת השם, זה שאדם יכול לעבוד את אלוקיו, ולא להגיד, וואו, אני רוצה ככה ואני עושה ככה, משום תראו, יש אנשים שכבר מורגלים, אנחנו מורגלים, אנחנו מקיימים את המצוות כפי שהתרגלנו, כפי שאנחנו רגילים, אבל יש לנו דור צעיר, והדור הצעיר הזה שונא זיופים. הרבה מאוד אנשים צעירים, שבעצם לא מוצאים את עצמם בבית הכנסת, ולא מוצאים את עצמם בתוך קיום המצוות, זה לא נובע מכפירה, זה נובע מאהבה, זה נובע מכנות, נובע מאיזושהי תפיסה שמה שאתם עושים, כאילו מה העבודה הזאת לכם? אתם נמצאים בקטנות, אתם נמצאים לא במקום האמיתי. אני חוזר לעניין הזה של יום העצמאות. ופה אני עושה, לפני שאני אגש להצעה של תפילת על הניסים, שאני אעביר לכם, נסחתי ואני אעבור איתכם עליה קצת, אני רוצה להיכנס להגדה של פסח. אני חושב זה אחת הדוגמאות ההיסטוריות המהממות של איך שחז"ל ידעו לעצב חג שבעצם כולו שיח וכולו עיסוק בדבר עצמו. זאת אומרת, יציאת מצרים זה אירוע מכונן בעם היהודי. הנה, הפכנו לעם, קודם היינו משפחת אברהם, יצחק ויעקב. היום הזה נהיית לעם, זה יציאת מצרים. והשאלה איך משמרים את זה לדורות. אותה שאלה שאני שואל, היום הזה נהיינו לעם פה מחדש, נבראנו מחדש כאומה. קודם כל היינו נידחים ונרדפים ומגורשים ונהרגים ונשרפים, ויודעים להתפלל לריבונו של עולם, אבל ליבנו בא לימנו. והנה קמה מדינה, ולא דם מישראל הפקר, דם יהודי הפקר, זה לא עצור. לא מדבר על ההיבט התיאולוגי של הקמת המדינה, לא מדבר על נס קיבוץ גלויות, זה משהו מדהים. הנה היה פה אובמה, כגוי הוא מתפעל ממה שקורה פה, אי אפשר לא להתפעל. אבל איך אנחנו מעבירים את המסר שזה לא דבר מובן מאליו לילדים שלנו, לדורות הבאים?
מזה שאנחנו נשב מול הצגות ונצחק. פעם זה היה גשש החיוור, ובעוד 50 שנה זה יהיה גשש אדום. אין פה כלום. אנחנו מפספסים בענק. ריקנות. זו ריקנות, זה אפילו לא ריקנות, זה ריק. אבל צריכים תוכן. אבא שלי, זכרונו לברכה, שאנחנו ישבנו בליל סעודת יום עצמאות, ואתם יודעים את הביוגרפיה שלו, כיוון שרוב האנשים פה מכירים אותי, נגרש מעל ביתו באוסטריה, דרך עליית הנוער, הגיע לארץ, מקווה, שדה אליהו, טירת צבי, ואחר כך הקימו את מסעות יצחק בגוש עציון, ואחר כך שבי ירדני. ואחר כך הקמת מדינת ישראל, כן, שבי ירדני בה' באייר יום שישי, הלך לשבי, הכריזו על הקמת המדינה, בבית הזה אני גדלתי, ובליל יום עצמאות, אבא שלי תיקן לו אמר קידוש, זה כתוב בסידור שלו, יש את הסידור שלו. אמר קידוש, לא שאל שום רב, הוא אמר קידוש, הוא הרגיש שצריך לתת לזה ביטוי. קידוש זה התחלה, אבל צריכים גם איזושהי אגדה. אני לא יודע להציע לכם אגדה. כבר דיברנו על זה עם כמה... מה? בשביל זה אני פה. אז מצוין, פנטסטי. אבל איזשהו משהו שבמרכזו יהיה השיח, יהיה העומר. כי אחרת זה לילה כמו כל הלילות. תראו, אנחנו, הציבור שיושב פה, לא הולך כל כך לבילויים כאלה שיושבים ועושים בדיחות על הבמה. אז בשבילנו, ליל עצמאות, זה אולי משהו מיוחד, עושים קצת בידור. אבל רוב הציבור הולך המון לדברים האלה. אז יש עוד לילה, עוד להקה, אז משלמים לזמר ההוא קצת יותר, אז זה יותר מרגש. אבל מה אנחנו עושים? ראשית כל ברור שצריך לעשות. אני לא יודע לומר לכם מה לעשות. אני יודע ואתוודא שאני חושב שדווקא אחינו החילונים, בגלל שאין עליהם את המוסרות ההלכתיים ואת הכבלים ההלכתיים שלא נותנים להם לזוז לתפיסה מוטעית של ההלכה, הם דווקא מביאים לידי ביטוי את הקמת המדינה בליל הסדר. מי שמעיין באגדות קיבוציות, יפהפיות, כל אחת שונה מחברתה, שם לב שבהגדה של פסח, שהם יושבים בליל הסדר, יש שם המון קטעים שמדברים על תקומת ישראל. זה דבר עצום. זה אומרים ביום לא יאמר השם אשר הוציאך מארץ מצרים. תכף אני אגיע לזה, אני רוצה להציע את זה ולטעון שההגדה לפסח קוראת לנו לעשות את זה. תסתכלו, תבואו הביתה ותסתכלו בהגדה של קיבוצים ותראו שיש שם שילוב, נדמה אפילו גם התקווה. ושירים ארץ ישראלים שאבא של גיתית כל כך אהב. זה מתאים להגדה של פסח? לפי דעתי מאוד מאוד. אני אספר לך סיפור חסידי. לפי דעתי זה מאוד מתאים. אולי אני אתחיל, על מנת שתבין מדוע זה כל כך מתאים, אני אפנה אותך להתחלת ההגדה של פסח. ואתה בטח יודע את זה בעל פה. כולכם יודעים את זה בעל פה. ההגדה של פסח מתחילה בשני סיפורים. אחד מהם די ברור והשני אנחנו בכלל לא מבינים, אבל בטוח שכולנו קוראים את זה מהר ולא יודעים מה רוצים מהחיים שלנו. ולפי דעתי זה המפתח. סיפור אחד מעשה ברב אליעזר, רבי יהושע, רב אלעזר בן עזריה ורב עקיבא ורב טרפון, שהיו מסובים בבני ברק, והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה. עד שבאו תלמידיהם, עולה רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע שחרית. דורשי רשומות אומרים, איך הם לא ידעו שהגיע זמן שמע שחרית? זה נמצא ברבי עקיבא, במרד ככה, בעיצומו של מרד בר כוכבא, הם מסתתרים מפני הנוגס הרומאי, ומספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה. ובא הקטע שני, ופה אני בטוח שאתם לא יודעים מה זה עושה בהגדה. אמר רב אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתי ימי יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זומא,
שנאמר למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ואז מתחיל עיבוד כזה ישיבתי, מישהו לא בחור ישיבה כבר הולך לאיבוד. כל ימי חייך הימים, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות וחכמים אומרים ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא למות המשיח. מה זה עושה פה? כל ימי חייך, ימי חייך, בלילות. הגמרא, אתם יודעים, זו משנה בסוף פרק ראשון במסכת ברכות, שעוסקת בשאלה, האם אומרים יציאת מצרים, היינו את הפרשה השלישית, פרשת ציצית, מה שאנחנו קוראים, האם אומרים אותה בלילה? זה עניין הלכתי. מה זה קשור לסיפור יציאת מצרים בליל הסדר, לילה חגיגי? על מנת להבין את זה, אנחנו צריכים ללכת להמשך של המשנה הזאת. ההמשך של המשנה הזאת מובא מיד בגמרא, גם בבבלי וגם בירושלמי. ועכשיו תקשיבו טוב טוב. אם עד עכשיו לא עקבתם אחרי זה בסדר, לא הפסדתם כלום. העיקר זה הלאה. תניא אמר להם בן זומא לחכמים, וכי מזכירים יציאת מצרים לימות המשיח? מה? לעתיד, כשאנחנו ניגאל, רבותיי, הם יושבים אחרי חורבן הבית. אנחנו נמצאים ב-130 אחרי הספירה, 130 אחרי הספירה. חורבן הבית הוא ב-70, לפני 60 שנה חרב הבית. מרד בר כוכבא, אימפריה אדירה כמו הרומאים, רודפים אחריהם, גזרות דת וגזרות הרג. אנחנו יודעים איך רבי עקיבא סיים את החיים שלו, מסרקות של ברזל. אומר להם בן זומא, אנחנו יושבים פה ורע לנו ומר לנו. לעתיד לבוא כשאנחנו ניגאל שתשוב מלכות ישראל, שיהיה קיבוץ גלויות, אנחנו באמת נספר ביציאת מצרים? זה מה שיהיה לנו בראש? איזו חשיבה. הרי נאמר, הלא כבר נאמר בספר ירמיהו פרק ט"ז, הנה ימים באים נאום השם, ולא יאמר עודך השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את זרע בית ישראל, מה שקרה לנו בדורנו, מארץ צפונה ומכל הארצות אשר הדחתים שם. שיטת בן זומא שלעתיד לבוא בכלל לא אומרים יציאת מצרים, זה פסה. אנחנו צריכים לשבת בליל הסדר ולספר בניסים שקרו לנו היום. מה שלא יכלו אבותינו לפני 65 שנה. אמרו לו חכמים, לא שתעקר יציאת מצרים ממקומה. בן זומא, אתה קצת מגזים. יציאת מצרים, בסדר, לעתיד לבוא יהיה ניסים גדולים. אבל זה כינון, זה כינון העם. אמרו לו, לא שתעקר יציאת מצרים ממקומה, אלא שתהיה שעבוד מלכויות עיקר, זאת אומרת, יציאתנו מעבדות לחירות עיקר, ויציאת מצרים תפל. כיוצא בו אתה אומר, לא יקרא שמך עוד יעקב כי עם ישראל, יהיה שמך לא שיעקר יעקב, זה לא שהתורה כבר מפסיקה לקרוא יעקב, אלא יעקב, אלא ישראל עיקר ויעקב תפל. וכן הוא אומר, אל תזכרו ראשונות בישעיהו מ"ג. אל תזכרו ראשונות וקדמוניות, אל תתבוננו. אל תזכרו ראשונות זה שעבוד מלכויות, וקדמוניות אל תתבוננו, זו יציאת מצרים. חז"ל מפרשים שיש תקופה שלא צריך להסתכל אחורה, צריך להודות על ההווה. משום שבין הנס של יציאת מצרים להווה היו המון צרות. שנאמר, הנני עושה חדשה אתה תצמח. ושוב פעם חז"ל אומרים, לא שלגמרי אתה לא תגיד, אלא אתה שים את זה בפרופורציה הנכונה. זה היה היסטוריה, יצאנו ממצרים, אבל אחרי יציאת מצרים הייתה מלכות, תקופת השופטים, מלכות בית ראשון, בית שני, חורבן, גלות, חושך, נורא, 2000 שנה, ועכשיו אור גדול. אז אדם נורמלי, עם רגשות טבעיים לקדוש ברוך הוא, כולו מתרונן על היום. לכן אמרתי, שאני חושב שאחינו, בני הקיבוצים, שמסרו את נפשם, והתנועה הקיבוצית הייתה במרכז של קוממיות ישראל,
הם הבינו את זה. הם הבינו את שיטת החכמים בצורה אינטואיטיבית, זה כל כך יפה. לא שתייקר יציאת מצרים, אבל לא שתהיה יציאת מצרים עיקר, אלא מלכויות עיקר, היציאה משעבוד עיקר, וזה תפל. ולכן הם שילבו בהגדה כל כך יפה. חשבתי לעצמי. אבל מחקו את כל השאר. לא מחקו, אל תבוא כל כך עם ביקורת. ראשית כל, גם בהגדה שאנחנו אומרים, המסורתית לגמרי, אתה יודע שיש שם הרבה קטעים שהם די מכבידים, ואנחנו תמיד מבינים, אלא שיש לנו תכונה טובה מאוד, ובזכות זה היהודים שמרו על עצמם, להיצמד ולהיות שמרניים, זה בסדר גמור. אבל תראו, מה שאני רוצה לומר, שבפתח ההגדה יש לנו 3 גישות. תקשיב טוב. ואתה יכול לקחת איזה גישה. אתה לא אליי, תדבר לכולם. לא, אתה יושב מולי. לא, זה לא. טוב, לא נעים אז לא. יש לנו 3 גישות. יש לנו 3 גישות. הגישה האחת היא הגישה של רבי עקיבא, רבי טרפון, רבי לזר, רבי יהושע. זה הגישה הסופר שמרנית. הם יושבים במקום רע להם, אבל ההיסטוריה, לפי הפרשנות, שוב, זו פרשנות שאני מציע, לא תורה על משה ניסים להם. יכולים להגיד שכל זה לא נראה לכם, זה בסדר. אבל אני רוצה להציע לכם ככה, ההגדה נפתחת בשתי מובאות שבאות ללמד אותנו בעצם הכל. כשאנחנו יושבים בפסח ומספרים ביציאת מצרים, יש את הגישה שאומרת, אנחנו מספרים ביציאת מצרים, זה לא משנה. לא משנה אם רע לנו, זה לא משנה אם אנחנו בגלות. אנחנו מספרים ומתרפקים על יציאת מצרים. ויש את הגישה השנייה, המחלוקת של בן זומא וחכמים, שפה הייתי אומר, יש גישה של פתיחות. בן זומא מוביל קו מאוד קיצוני, שאומר עזוב אותי ממה שהיה, וחכמים מובילים קו אמצעי. אבל בהחלט אדם, זה מאוד מעניין, זאת אומרת כשאנחנו יושבים לליל הסדר, בעצם חכמים אומרים לנו, תראו, זה פתוח לדיון. פתוח לדיון, לפי בן זומא וחכמים זה פתוח לדיון אם אנחנו מספרים הלילה ביציאת מצרים, או אנחנו רוצים לספר הלילה בניסים שקרו לנו, או שאנחנו רוצים לשלב את הדברים. שיטת חכמים ששיבוד מלכויות עיקר ויציאת מצרים תפל, זאת אומרת לעשות מן אגדה משולבת. סיפרתי לכם פעם סיפור חסידי שאני אוהב לספר אותו, הוא מופיע בקובץ של חסידות זלוטשוב. רב מיכאל מזלוטשוב חוזר מבית הכנסת, הוא מגיע הביתה בליל הסדר, הוא רואה שהילדים ואשתו לא מגיעים, אז הוא מחכה ולא מגיעים, חוששים לבוא. אז הוא שולח מישהו להביא, וגם מישהו שולח להביא, גם לא בא. שולח עוד מישהו לקרוא להם שיבואו לסדר, וגם לא בא. ואז הוא יוצא בעצמו, מגיע לבית מטלין פול בעיירה בזלוטשוב, מזרח אירופה, פולין, לפני 1800 ומשהו, חשוך, חושך נוראי, אנטישמיות, עוני, חושך. כל העיירה עומדת מתחת לחלונו של יהודי, שומעים שהוא אומר את ההגדה של פסח, הוא אומר דף מההגדה של פסח ודף מקינות. יהודי פשוט נתן את ההגדה ואת הקינות לכריכה, והכורך כרך אותם ביחד, דף. והוא אומר את ההגדה, הוא יהודי פשוט, אומר את ההגדה במנגינה של הגדה ואת הקינות במנגינה של קינות. ויש אור גדול על הבית, וכל מלאכי השרת באים, זלוטשוב, הרבים זלוטשוב, כל המלאכים, כל פמליה של מעלה באה לראות ליל הסדר אותנטי. כן, זה ליל הסדר אותנטי. כי היהודי יושב בזלוטשוב ואומר, מה אני מספר יציאת מצרים? רע לי, אלוהים, רע לי. שמע, חושך.
אני יוצא החוצה, יכולים להרוג אותי. מה מספר לך ביציאת מצרים? מה שווה לי יציאת מצרים שלך? איפה אתה? תראה את עצמך, הוכחת שאתה קיים, קראת את ים סוף, תעשה לנו זלס קטן פה בפולין. חסידות, והסיפור הזה מבטא, מביא לידי ביטוי את הכנות הדתית שאנחנו כל כך משוועים לה. עכשיו, אם בזלוטשוב זה היה כנה גם להגיד קינות בליל הסדר, כי ככה הם הרגישו בפנים, אז היום איך אפשר לספר ביציאת מצרים בלי לספר בנס של הקמת מדינת ישראל? לכן אני חוזר ואומר, שייתכן שדווקא האור הוא מהאגדה הקיבוצית. אני אסביר את הדברים ואני אסביר יותר. אני חושב שאנחנו לא מסוגלים לעשות אגדה או לכונן משהו כמו ליל הסדר בליל יום עצמאות. נהיה כנים, זה לא ילך. אני כבר ניסיתי וחשבתי ודיברנו, וזה לא ילך. לא יודע למה, זה לא ילך. אז אנחנו צפויים בליל יום עצמאות להמשיך ולראות הצגות בכפר הרועה. ולא לשבת איש עם משפחתו ולספר באיזשהו טקסט מסביב להקמת מדינת ישראל, בהיבט הדתי של הקמת מדינת ישראל. אז יכול להיות שבכדי לא לשכח את עוצמת היום, במשפחה, שזה הדבר הכי חשוב, כי מה שאנחנו לא מנחילים במשפחה לא קיים. לכן קורבן פסח, זה משפחתי, צריך להיוועד במשפחה. אין תחליף לתא המשפחתי. אז יכול להיות, אני לא יודע איך לעשות את זה, גם אנחנו לא עושים את זה, גם אני לא עושה את זה, אבל זה מנקר לי כל הזמן. שיכול להיות שליל הסדר צריך להיערך, ושוב פעם זה יכול להיות אפילו ספונטני. איש במשפחתו יאמץ לו איזושהי אגדה, או איזושהי אמירה, או איזה שיר, שיביא לידי ביטוי שאנחנו לא רק מספרים באירוע היסטורי חשוב ככל שיהיה, אלא אנחנו גם מודים לקדוש ברוך הוא על מה שהראה לנו, בדור שלנו. אפשר גם בקדוש שבת להוסיף משהו. נכון. לא רק פסח מתייחס. נכון. תראו, אני רוצה לחזור לנושא של הנשיא. בואו נשים לב איך חז"ל, כשהם עמדו באירועי חנוכה, בניסי המכבים, איך הם עיצבו את החג? אולי זו דוגמה חשובה מאוד בשבילנו. איזשהו מודל שאנחנו צריכים להשלים בו איזשהו פאזל. אתם יודעים, במשך כל השנים, כל הציבוריות הדתית עסקה רק בדבר אחד. כן להגיד הלל, לא להגיד הלל. להגיד הלל בלילה, או לא להגיד הלל בלילה. להגיד הלל עם ברכה, או לא להגיד הלל ברכה. להגיד הלל בלי ברכה בלילה ועם ברכה ביום. הכל מסביב להלל. וזה יופי. אנחנו יודעים, בחנוכה אנחנו אומרים את ההלל. אבל הלל זה בעצם, יש לזה אפקט בבית הכנסת, בציבור. כי מרכז ההלל זה האמירה של החז"ל, הודו להשם כי טוב, יאמרנה ישראל כי לעולם חסדו, והציבור משיבים לו, הודו להשם כי טוב, לעולם חסדו. אנא השם מושיע נא, והציבור משיבים, אנא השם מושיע נא. זה הלל שנאמר, הלל עיקרו אמירה של הלל בבית הכנסת, בציבור. ולכן חז"ל שישבו על המדוכה, ככל הנראה, וחשבו איך לעצב לדורות, איך להטמיע גם את ההודעה על הנס שהראה להם, תקנו את ברכת על הניסים שהיא ב-18. תפילה בלחש. בעצם התפילה, או עיקר התפילה, או כל התפילה, או סתם תפילה בחז"ל, זה תפילת 18. יש הבדל גדול מאוד בין חוויה שאדם חווה בציבור, בכל הציבור, לבין חוויה
אינטימית של אדם שעומד מול קונו בלחש. ולכן בחנוכה תקנו לומר גם את ההלל שבא לידי ביטוי בתפילה הציבורית, וגם תפילת על הניסים שהיא ביטוי של האדם שעומד לפני קונו. גם הוא מתפלל בבית, גם מתפלל באיזשהו מקום בשדה, הוא יודע, הוא אומר על הניסים. הלל אין לזה משמעות כל כך בתפילה בלחש. יש לזה משמעות, אבל העיקר האפקט הוא ציבורי. לא ראיתי, האמת, שאף רב דיבר על האפשרות שאנחנו נאמר בתפילה בלחש, ביום עצמאות, שיהיה לנו על הניסים שלנו. שיהיה על הניסים שלנו. אנחנו כל כך מקפידים להגיד על הניסים שקראו לאבותינו בחנוכה ובפורים, אבל מה עם הניסים שלנו? לא ראיתי שדנים בכך. משום מה זה הלך לאיבוד. אני כבר שנים אומר לעצמי, מה שאני ניסחתי, אני אחלק לכם עכשיו ואני אעבור איתכם על זה. כמובן, אני לא נותן פה הצעה הלכתית, ואני לא פוסק הלכות. אני גם לא חושב שצריך לשאול יותר מדי רבנים בשאלה. אנחנו יודעים שאדם מותר לו להוסיף הודעה בתפילת 18. בכלל התפילה המנוסחת היא דיעבדית, כיוון שאנחנו לא מסוגלים להתפלל לבד, אז חז"ל ניסחו לנו תפילה, והיא כמובן היום הבסיס, ממנה אנחנו יוצאים ואנחנו לא מבטלים אותה חלילה. אבל בוודאי שלטעמי, שוב פעם, אדם בשמה קולנו מתפלל על הדברים שכואבים לו, אין בכך שום טעם לפגם, בדיוק להפך. אני חושב שזה מבטא אותנטיות. אני רוצה לעבור איתכם על זה כמה הערות, ואני אשמח לשמוע גם הערות שלכם. אני כתבתי את זה תראו, זו תפילה בלחש. אני לא מציע שהלוואי והייתי יכול פה להקים עניין בכפר אוהל, שיהיו לפחות 10 אנשים שמוכנים, שגם שליח ציבור יחזור ויאמר את זה בקול. אני לא חושב שאנחנו צריכים להתבייש בתפילה שבעצם צריכה לבקוע מתוכנו. אנחנו שוב פעם צריכים להיות אותנטיים עם עצמנו. מי שלא מרגיש שהדברים נובעים ממנו ולא חש שיש צורך להודות, לא יגיד. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות, תשימו לב, זה גם ניסים, זה גם פורקן, פורקן זה גאולה, ישועה. ועל הגבורות, אין צריך לומר על גבורות שנעשו במלחמת הקוממיות. ועל התשועות, לא צריך להרחיב. ועל הנפלאות, מאת השם הייתה זאת, היא נפלאת בינינו, מה שקרה לנו זה פלא גדול. ועל הנחמות, אנחנו אתמול היה יום השואה, אין ספק שהקמת מדינת ישראל יש בה נחמה פורטה, נחמה מסוימת לשואה האיומה שקרה. ועל המלחמות אין צריך לומר שעשית לאבותינו, הלשון שבסידור שעשית לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה, ואנחנו אומרים היום שעשית לאבותינו ולנו בזמן הזה ממש. עכשיו, התפילה על הניסים הרגיל הוא פותח בימי מתתיהו בן יוחנן גדול, או בימי מרדכי ואסתר, ולכן אני פתחתי פה בימינו, בימי אבותינו. ואני מדגיש, אבותינו זה לא אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אבות האומה, אלא אבא שלי, ואמא שלי וסבא שלי, אבותינו ממש. בימינו, בימי אבותינו, בימי הגלות הארוכה. זה פחות או יותר בנוי על הנוסח המסורתי. בימי הגלות הארוכה, ברבות צוררים על עמך ישראל, עשו בהם פרעות וגירושים והרג רב, ואין מנוח לכף רגלם. אני אקרא קודם את הכל, אחר כך
אתם תראו את האסוציאציות. אני רק רוצה לומר לכם, אני קודם כתבתי את זה, אתמול אני ישבתי וחיפשתי אחר המקורות לאסוציאציות שהיו לי בכתיבה, לא ישבתי וחיפשתי מקורות, כתבתי. ואין מנוח לכף רגלם, וביתר שאת כאשר גרמניה הרשעה, זה על הביטוי מלכות יוון הרשעה, ועימה רבים מגויי אירופה, ביקשו להשמיד, להרוג ולאבד את כל העם היהודי, מנער ועד זקן, טף ונשים, עולל ויונק, עמדו והרגו 6 מיליון מבני עמך במיתות משונות ותאי גזים. ואחר כך, גם בתפילה שלנו יש, ואחר כך, כן? ואחר כך באו בניך ובנותיך, החלוצים שבארץ ישראל ביחד עם פליטי חרב ודים וצלים מאש השואה הנוראה, וחרפו נפשם למות במלחמת הקוממיות על הארץ אשר הבטחת לאבותינו לנחלה, לגואלה מחורבנה ושיממונה אשר יושבה מבלי בניה עליה. ואתה ברחמך הרבים עמדת להם בעת צרתם, לחמת את מלחמתם, רבת את ריבם, שוב פעם זה לקוח מן המקור, דנת את דינם, כי הקדוש ברוך הוא עשה דין באומות העולם, בזה שהקים לנו מדינה על אפם ועל חמתם. דנת את דינם, נקמת את נקמתן, כן, זו ממש נקמה בגויים, נקמת דם עבדיך השפוך, נקמת את נקמתם, ומסרת, זה פשוט, מסרת ממש בפועל, מסרת רבים ביד מעטים וגברו על אויביהם 7 צבאות ערב וזכו להקים מדינה לעמך ישראל. ובאו ונקבצו, ועכשיו אנחנו עוברים לקטע הבא, שהוא קיבוץ גלויות שנמצא בכל הנביאים כולם. ובאו ונקבצו העובדים והנידחים מכל ארצות תבל למדינת ישראל, משוש כל ארץ וכיסא יסוד השם בעולם. ונתגשמה התקווה, פה אני אסוציאטיבית הולך לתקווה, ונתגשמה התקווה בת שנות 2000 להיות עם חופשי בארץ ציון וירושלים. והסיומת היא כמו הסיומת המסורתית, ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך, זה יסוד קידוש השם של הפסקת חילול השם של הגולה, כי הגויים אומרים איה אלוהים, עם כל כך רדוף, איזה אלוהים יש להם. ולכן הרב סולובייצ'יק בכל דודי דופק מדבר על קידוש השם הגדול שבהקמת מדינת ישראל, ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך, ולעמך ישראל תשועה גדולה ופורקן כהיום הזה, וקבעו את יום הכרזת המדינה ב5 לחודש אייר ליום חג להודות ולהלל לשמך. זה הנוסח שאני מציע שכל אדם יכול להסתיר אותו, להכניס אותו ולשלוף אותו בסידור ולהגיד, ובעיניי זה מבטא את מה שאני חש, ואני משוכנע שמה שחשים רבים ואין להם. הם חשים אבל לא, אין מי שיוציא את הדבר ויבטא אותו. אם אתם רוצים, אני אעבור איתכם עוד בקצרה על המקורות. טוב, נעשה את זה ממש 5 דקות, נעבור על זה. מה? יש לי עד 10 אז בסדר. זה מקורות שאני חישפתי אותם אחר כך לעצמי. בימי הגלות הארוכה בה רבו צוררים על עמך ישראל, עשו בהם פרעות וגירושים והרג רב, ואין מנוח לכף רגלם. אין מנוח לכף רגלם, מה זה מזכיר לכם? את היונה, זה מזכיר לכם בראשית, ולא מצאה היונה מנוח לכף רגלה, בחז"ל יש המון מדרשים שהיונה זו כנסת ישראל, אז כנסת ישראל לא מוצא מנוח לכף רגלה, אבל יש עוד פסוק שהוא צץ אצלי ראשונה לפני מה? בגויים ההם לא תמצא מנוח. נכון, בגויים ההם לא תמצא מנוח, ופסוק באיכה, בתחילת איכה, שזה כל כך רלוונטי כרקע, כי בעצם עד מדינת ישראל היינו במגילת איכה אחת ארוכה. גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה, היא יושבה בגויים, לא מצאה מנוח, כל רודפיה השיגוה. ואנחנו ברוך השם כבר אחרי הסיפור הזה. וביתר שאת כאשר גרמניה הרשעה זה הולך על מלכות יוון עכשיו, ועימה רבים מגויי אירופה. אני השתמשתי פה בלשון גויים, שוב פעם בצורה אסוציאטיבית, ואחר כך מצאתי בדברים, ונתנך השם אלוהיך עליון על כל גויי הארץ.
בעצם גויי הארץ זה גם עמי הארץ, גוי גדול זה עם גדול, אבל זה גם כל אדם שאיננו יהודי. על לאברהם אבינו נאמר ונברחו בך כל גויי הארץ. אוקיי, אז עמדו עלינו כל גויי אירופה, ביקשו להשמיד להרוג לאבד כל עם היהודים מנער ועד זקן טף ונשים, זה לקוח מן הנוסח המסורתי, עולל ויונק. זה, מה זה עולל ויונק? מפי עוללים ויונקים מסד את העוז, זה ביטוי מאוד מאוד יפה, בירמיהו 7 מצאתי, זה לא בגלל שאני יודע כל כך טוב תנ"ך, פשוט יש גוגל, אתה מקיש ואתה מוצא. ואתה כה אמר השם אלוהי צבאות אלוהי ישראל, למה אתם עושים רעה גדולה לנפשכם? להחריט לכם איש, זה פסוק שצמרר אותי כשאני קראתי אותו בהקשר הזה. אני קורא אותו עוד פעם, לא מהר. ירמיהו בפרק מ"ד פסוק 7, ואתה כה אמר השם אלוהי צבאות, אלוהי ישראל, למה אתם עושים רעה גדולה אל נפשותיכם? להחריט לכם איש ואישה, עולל ויונק, מתוך יהודה לבלתי הותיר לכם שארית. זה מה שהיה בשואה, לבלתי הותיר לכם שארית. נבואה מצמררת. יש גם פסוק באיכה, גם בנוב עיר הכהנים, ואת נוב עיר הכהנים יקרא לפי חרב מאיש ועד אישה, מעולל ועד יונק. זה ביטוי להשמדה טוטלית. זה מה שקרה לנו. הנאצים, השמיד, זקן, טף ונשים, עולל ויונק. אנחנו מתחברים לזה שאנחנו קוראים את בימי מרדכי ואסתר, אז בסדר, זה היה, זה קרה, זה רחוק, אבל פה זה קרוב. אנחנו נזכרים בעוללים ויונקים בני המשפחות שלנו בשואה. ואחר כך באו בניך ובנותיך חלוצים שבארץ ישראל ביחד עם פליטי חרב. פליטי חרב זה ביטוי, אני התלבטתי אם לכתוב פה פליטי חרב או שרידי חרב. משום מה נתפסתי יותר לפליטי חרב ביחזקאל, והותרתי להיות לכם פליטי חרב בגויים בזרעותכם בארצות, פסוק, והותרתי בהיותי לכם פליטי חרב בגויים, או בירמיהו, כה אמר השם מצא חן במדבר, מכירים את זה, את השיר הזה, כה אמר השם מצא חן במדבר, עם שרידי חרב הלוך להרגיעו ישראל. אז זה יכול להיות פליטי חרב, שרידי חרב, זה אותו העניין. ואודים מוצלים מאש, פסוק בזכריה, לא זה אוד מוצל מאש. השואה הנוראה, הוצלו מאש השואה הנוראה, וחרפו נפשם. חרפו נפשם זה כמובן מזכיר לנו את האל מלא רחמים לזכר חללי צה"ל. האל מלא רחמים לזכר חללי צה"ל, שהוא מרגש, שחרפו נפשם, וכל הלוחמים באל מלא רחמים, וכל הלוחמים מערכות העם, שחרפו נפשם למות על קדושת השם, ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה וגאולת הארץ ועיר האלוהים. זה לשון האל מלא רחמים. כן. אני כבר הרבה שנים מציג לי חרפו נפשם למות, חרפו נפשם לחיות. אתה צודק, הערה נכונה, אבל זה ביטוי. הערה מאוד נכונה. אתה צודק. יש עוד דבר שמאוד מציג לי, שכל הקדוש הזה שייך לסקטור מסוים או רק מה שמוזכר כאן, רק יהדות אשכנז, ומה שקרה, או מה שהביא, או ליצור איזה חיבור בין שניים, יכול להיות, ההערה שלך בהחלט יכולה להיות נכונה, אני פשוט לא מכיר את הנושא הזה מספיק, אני יודע שכותבים עליו, אני חי משהו כללי, אז היה צריך ליצור גם משהו שהוא מחבר, ולא מפריד. לא, אני לא חושב שזה מפריד, אני חושב שהשואה, לא שאני לא מרגישה חיבור. לא. ואני מאוד מאוד קשה לי. ראשית כל ההערה שלך היא... לא. אני רוצה... אבל כאן יהדות אני לא יודע. אני בקושי יכול לדאוג בעצמי. רגע, אני רוצה להתייחס לזה. ההערה מאוד חשובה. אני רוצה לומר, השואה... זה מאוד
הערה שלך נכונה, אני קראתי, אני מתעסק בנושא ואני קורא. התחושה היא שיהודים בארצות ערב, בצפון אפריקה, שאת מתכוונת אליהם, לא עברו שואה. רגע, חברים. תקומת מדינת ישראל היא כמו יציאת מצרים על רקע של השעבוד. הקמת המדינה על רקע של השואה מעצימה את הקמת המדינה. משום מה בתפיסה, בנרטיב, בארצות ערב לא הייתה שואה. אני קראתי כמה מחקרים שאני באמת לא יודע איפה אני עומד איתם, אבל היו מחקרים שאמרו שהיו טוב ליהודים בארצות ערב והמוסלמים כיבדו אותם. אני לא מדבר על תקופת האלמוחידים שהרמב"ם במאה ה-12 בורח ועובר בצפון אפריקה וכל יהודי הורגים אותו. אבל מדבר בשנים האחרונות, במאה השנים האחרונות, לא שמענו שהיו רדיפות בארצות ערב. לכן אני חושב, השואה זה גם נרטיב לאומי. אבל בהחלט הכל פתוח, בשביל זה נותנים פה שיעור, וכל הערה מבורכת. היהודים עלו מארצות ערב. העלו אותם. בסדר, זה משהו אחר. לא ניכנס. זה לא שואה, רבותיי, זה לא שואה. טוב, אני רוצה להמשיך הלאה. הנוסח הזה הוא לא מחייב אף אחד, זה נוסח שאני הגיתי אותו, חשבתי עליו, הוא קצת שונה מנוסח שהיה שמור איתי ונתתי אותו בשיעור לפני 3 שנים פה בכפר. בשביל זה אנחנו מדברים, מדסקסים, אדרבה, אפשר לשפר. אחר כך, ובאו ונקבצו העובדים והנידחים, זה עניין של קיבוץ גלויות, שזה המרכז. שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו, באו לך. זה קיבוץ גלויות, וכמובן לשון העובדים והנידחים זה על הפסוק בישעיהו, ובאו העובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. למדינת ישראל משוש כל הארץ, גם פה מצאתי פסוק, שיר מזמור לבני קורח, גדול השם אולל מאוד בעיר אלוהינו הר קודשו, יפה משוש כל הארץ, הר ציון ירכתי צפון, קריית מלך רב. והכנסתי פה את הביטוי, שוב פעם הוא שגור בלשוני של הרב הראיה קוק בספר אורות, באורות התחייה, באורות ישראל, יסוד מדינת ישראל. הרב קוק יש לו ביטוי מדהים לפני שקמה המדינה. אתם יודעים שהרב קוק נפטר בין שתי המלחמות, הוא לא ראה את מלחמת העולם השנייה, אבל באורות ישראל, פרק ו' פסקה ז', הוא כותב, מדינתנו, מדינת ישראל, כך הוא כותב. יש טוענים שהראשון שהשתמש בביטוי מדינת ישראל היה הראיה קוק. מדינתנו, ציטוט, מדינתנו, מדינת ישראל, יסוד כיסא השם בעולם, שכל חפצה הוא שיהיה השם אחד ושמו אחד, וחשבתי שזה בהחלט נכון לדבר על מדינת ישראל, משוש כל הארץ, יסוד כיסא השם בעולם. ואחר כך כמובן התגשמה התקווה בת שנות 2000, זה שיר התקווה של ענבר. ולך עשית השם גדול וקדוש בעולמך, כבר דיברתי על כך, על קידוש השם הגדול והנורא שבעצם הקמת מדינת ישראל. אני תפילה וכולנו תפילה שאנחנו נדע להיות אנשים יותר דתיים באופן אמיתי, לא דתיים פורמליים שדופקים שעון על כל מיני קיומי מצוות, שגם זה חשוב, אלא אנשים באמת שזה בא מבפנים ועולה כלפי מעלה. שיהיה לכם כל טוב. מה שלומך? שנים לא שמעתי. מה שלומך? שלום לך. לא יודע, מצאתי הרב האוטו בירושלים, אתה שמעת? שמעתי, אבל לא מכיר. הוא קיבל בשנת ה-50. כן. סדר תפילות יום עצמאות, כן. מרומי, כן. עם אננסים, עם קידוש. אני לא מכיר את זה, אני אבדוק באינטרנט. הרב האוטו מאיטליה. איטלקי. כן, כן. כן. אבל לא, את הקידוש, אני נהנה שמע.
יש עוד כיסא השם. לא, קח זה לשם של הפוך. לא, אפשר עוד אחד כזה? כן, בסדר. אפשר לך עוד אחד? כן, ביקשו. תגיד לי, המילה ביקשו זה משהו... הם ביקשו, היה להם רצון. אם אני אספיק... הם עשו, נכון, אבל היה להם כוונה. אני אספר לך. יש לך ניסוח יותר טוב. לא, הם רצו להראות את כולם, הם לא הצליחו. אני אספר לך. בסדר. רוצה להיות... בסדר, אני אתקשר אליך, בסדר, אני אמצא את זה, אבל זה נהדר מה שאתה עושה את זה עכשיו. אנחנו חולים קשיים בסכנה. היינו מסועפים בסכנה. אנשים באמת לא מתחברים, אז זה בעיה. אני ממש מתפעלת, לקח לי המון שנים לקבל את השאלה. לא, אני מאוד מתחבר, אבל אני יודע שיש מתכווצים ואנשים קצרים, ואנשים פחדים. גם ההוא באחד הזה, הוא קרא את זה שהוא לא הבין. לא הבין, הוא נצמד לטקסט. אני החלטתי שאני כשלעצמי מפסיק לפחד. כי מרוב הפחדים אנחנו מגיעים למצב של סירוס מוחלט. עכשיו אני מאמין גם שלא יקרה לי שום דבר, לא יקרה לי ביטול שום דבר, וחלילה וחס לא נפסיק להתפלל את התפילה הרגילה. אני מאמין בעוצמה הרוחנית שלנו. ואני רואה את זה גם בדור ההמשך, שהם שומרים ומקיימים. השאלה אם לכל אחד יש מספיק את החינוך לדעת לשמור את הגבולות. ואם אין גבולות אז אין כלום. אני שומע הרבה צעירים שאומרים. אני אומרת שאנחנו חייבים לפתוח בבגרות בטח הייתה לא? אנחנו הבאנו לזה. תדברי. אני רוצה לשמוע פידבקים. אני לא זורק פוליטיקה. אני לוקחת מה שכתבת. אבל אין לי את הלהט הזה שאכפת לי שכולם יעשו. לא אכפת לי שכולם יעשו. אני כבר אוהב. וגם אין לי את הלהט הזה. אני בדיוק חשבתי שאני לא יודעת אם להגיד לעצמי שמפריעים הלהט הזה. כל דבר הוא בזמנו. זה בהקשר של יום עצמאות. יש כל כך הרבה דברים של עיתונות של לא, אני אומרת אתה מבין, החוויה הרגשי שלך אצלי זה מאוד רגשי, אני מזדהה איתך בשכל שזה מה שהוא רוצה להגיד שזה לא נכון. הוא רוצה שזה יהיה משפחה.